פרשת ויקהל. מה הקשר? מה הקשר בין שבת לבין המשכן? פשוט שתבינו, אנחנו בפרשת ויקהל. משה מקהיל את העם כדי לספר להם על הציווי של בניית המשכן. ואז שנייה לפני שהוא מתחיל, כאילו משום מקום, פתאום נזכר שוב לציין את השבת. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. שלום עליכם, מלאכי השערים. אבל למה? סיפרת לנו את זה כבר בעשרת הדיברות. למה עוד פעם? לא, זה כבר מוגזם. כל פעם שמזכירים את בניית המשכן, מזכירים גם את השבת. זה קרה גם בפרשה הקודמת, בכתיסה. וזה גם קורה בספר ויקרא, את שבתותיי תשמרו ומקדשי תיראו. טוב, זה כבר לא מקרה. התורה כבר הרבה יותר מרומזת לנו שיש קשר עמוק בין השבת למשכן. אבל מה פשר הקשר? או, אז תראו, כולנו יודעים שאם כשהזמן נכון אתה במקום הלא נכון, אז כנראה שפיקששת, ואם אתה במקום הנכון, אבל בזמן הלא נכון, אז זה גם לא ממש עוזר. כי החוכמה האמיתית היא להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. כי המציאות שלנו מורכבת ממימד של זמן וממימד של מרחב. מתחילים להבין? המשכן עומד להיות המקום הקדוש. אשכרה מקום, מקום ספציפי, יעני קדושה שבמרחב. אבל השבת? השבת היא הקדושה של מימד הזמן. יום אחד של קדושה בתוך שבוע של חול. זה לא שבת, זה כאילו חלות ויין. אתם מבינים את ה... אז בכל פעם שהתורה תזכיר את יצירת המשכן, הקדושה שבמרחב, היא תזכיר גם את השבת, הקדושה שבזמן. והיא בעצם תגיד ככה, כשאתם עומדים לבנות את המשכן, המקום הקדוש, הקדושה במרחב הפיזי, שלא בטעות, בהתלהבות היצירתית שלכם, תתבלבלו ותזניחו את השבת, את הקדושה של מימד הזמן. אז כל שבעה ימים צריך לעצור ולהכיר בזה שהשם ברא את המרחב. והקשר בין השבת למשכן הוא כל כך עמוק עד שאנחנו מציינים אותו עד היום. בעצם בכל שבת. כי הקשר הזה אשכרה נפסק להלכה. הרי כל המלאכות שאסורות בשבת נגזרות מהמלאכות שנעשו בבניית המשכן. חז"ל מספרו אותם ללמדת אבות מלאכה. 39 מלאכות עיקריות שאיתן ייצרו את המשכן. ועכשיו עוד הערה אחת קטנה. במשך 2000 שנה כל מה שהיה ליהודים בגולה הזה, את קדושת הזמן, את קדושת השבת. כמעט שהתנוון אצלנו הרגש הזה של מקום קדוש, כי הרי מקום משלנו לא היה לנו. אבל חבר'ה, חזרנו הביתה. יש לנו זכות היסטורית כמעט בלתי נתפסת, סוף סוף לחיות במדינה ריבונית בארץ ישראל, בארץ הקודש. בוא נעשה כל מה שצריך כדי לשמור על הבית. שלום עליכם, מלאכי השערים.